שלום. לקראת דיון בשולחן העגול במכון הישראלי לדמוקרטיה בנושא הרפורמה המוצעת בחוק התכנון והבנייה, פגשנו את דוקטור אסף רנצלר, עורך דין ממשרד שין הורוביץ ושות, לשמוע את דעתו בעניין. מדוע נדרשת רפורמה בחוק התכנון והבנייה? תראה, אני חושב שמעטים יחלקו שהמצב הנוכחי של דיני התכנון והבנייה במדינת ישראל הוא קטסטרופלי. אפשר להתווכח אם הוא במצב רע או רע מאוד, אבל אני חושב שמעטים יחלקו על ההנחה שדיני התכנון והבנייה שלנו נמצאים במצב לא טוב. ולכן רפורמה זה רעיון טוב. אפשר כמובן וצריך לקיים דיון אילו מרכיבים צריכים להיות ברפורמה, מה כדאי מהמצב הקיים לשמר, מה כדאי לתקן. וזה בסדר וטוב שיש את הדיון הזה. אבל אני חושב שלא יהיה מי שיחלוק שנדרשת רפורמה. אני אסביר למה אני מתכוון כאשר אני אומר שהמצב הוא רע. נתחיל בזה שלחלק גדול מהרשויות המקומיות במדינת ישראל אין בכלל תוכנית מתאר שחלה על כלל היישוב ומכווינה את ההתפתחות. ואם נסתכל למשל על הערים הגדולות במדינת ישראל, אז לחיפה יש אמנם תוכנית מתאר, אבל היא תוכנית מתאר משנת 1934. ולירושלים גם כן יש תוכנית מתאר, אבל היא משנת 1959. ולתל אביב, קרח כזה גדול, אין בכלל תוכנית מתאר. עכשיו אני חושב שמספיק בעובדות האלו בשביל להסביר שהמצב הזה הוא לא נורמלי. ברור שהערים הישראליות לא יכולות להתפתח בקצב נורמלי, כשאין להם תוכניות מתאר מעודכנות, אז ברור שהמצב הנוכחי הוא רע. וגם כשיש תוכניות מתאר, הן תוכניות מתאר סטטיות מדי, פחות מדי קשיחות. יזם, כשהוא רוצה לבנות, אתה יודע מה הדבר הראשון שהוא עושה? הדבר הראשון שהוא עושה זה ליזום תוכנית שתשנה את התוכנית הקיימת. וועדות התכנון מאפשרות לו את זה. זאת אומרת שגם ועדות התכנון סבורות שהתוכניות הקיימות הן לא תוכניות שמעודדות פיתוח רצוי. למעשה, הן מודות בכך שאלו תוכניות שבולמות פיתוח רצוי, כי הרי הן מתירות לו לשנות את התוכנית. לכן, אני חושב שרפורמה זה דבר טוב. צריך רק להיות ערים לכך שהבעיה היא לא תמיד במילים של החוק. אני חושב שאם יבוא מישהו חיצוני ויסתכל על חוק התכנון והבנייה שלנו, הוא יחשוב אולי שיש לנו מערכת תכנון נהדרת. יש מערכת היררכית של מוסד ארצי ומוסד מחוזי ומוסד מקומי, ויש גם מערכת דומה של תוכניות, לכאורה הכל טוב, הבעיה היא בדרך שבה מפעילים את המערכת. ולכן גם כאשר תתקבל הרפורמה, יש עדיין עבודה מנהלית ועבודה תקציבית ועבודה מקצועית רצינית שיצטרכו לעשות, כי החוק הכתוב כשלעצמו לא יעזור, הוא לא ישנה את המציאות. כלומר, אפשר למשל, כשהחוק הנוכחי נחקק בשנת 1965, קבעו שתוך ככה וככה שנים, אני לא זוכר אם זה 4 או 5 שנים, לכל רשות מקומית צריכה להיות תוכנית מתאר. אז כתבו, אבל בפועל לא עשו את זה. לכן צריך לדעת גם איך להפעיל את החוק. אחת המגמות השנויות במחלוקת ברפורמה היא העברת סמכויות מוועדת תכנון מחוזית לוועדות מקומיות. מה דעתך בנושא? אני מאוד בעד המגמה הזאת, ואני רוצה להסביר כמה דברים. ראשית, המצב הנוכחי הוא מצב מאוד לא נורמלי. במצב הנוכחי, אם אני אתן לך דוגמה אחת, נניח שיש לנו בתל אביב בניין בין 5 קומות שמשמש למגורים. וכעת רוצה יזם להפוך את הקומה הראשונה לקומת מסחר, רוצה שיהיה בה נניח בית קפה. זו החלטה תכנונית שלא נמצאת בסמכות הוועדה המקומית. ראש העיר, החלטה כזאת היא קטנה לגבי בניין אחד מבין אלפי הבניינים שנמצאים נניח בעיר תל אביב, זה לא בסמכותו. היזם צריך לגשת בעניין הזה לוועדה המחוזית שהיא גוף של השלטון המרכזי. זה אנומליה בעיניי. אני אתן לך דוגמה נוספת. נניח שבשוליה של עיר יש אזור תעשייה, ויזם רוצה במקום להפעיל במקום מפעל תעשייה, לפתוח במקום סופרמרקט. וכולנו יודעים שיש סופרמרקטים גדולים באזורי תעשייה. גם זה, החלטה כזאת, שינוי ייעוד כזה מתעשייה לסופרמרקט, לא בסמכות ראש העיר. אני חושב שזה מצב אנורמלי. מעבר לכך, צריך להבין שתכנון הוא עניין פוליטי. תכנון הוא לא עניין למקצוענים. לא צריכים לבוא מתכננים ולהגיד לנו איך העיר תיראה. מי שצריך לקבוע איך העיר תיראה הם הפוליטיקאים. ותכנון הוא לא רק עניין פוליטי, הוא גם עניין מקומי.
ולכן מי שצריך לקבוע בענייני התכנון של העיר הם הפוליטיקאים המקומיים. ישנן טענות כי תכנון ברמה המקומית יעודד שחיתות ויהפוך אותה נפוצה יותר. מה דעתך? אני מכיר את הטענות האלו, והטענות האלה, צריך לומר את האמת, לא מצוצות מן האצבע. בוודאי שסכנות קיימות. בוודאי שפוליטיקאים מקומיים חשופים ללחצים של יזמים. אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה נכון מבחינת דיני התכנון. לא יכול להיות שהחלטות תכנון מהפשוטות ביותר לא יהיו בסמכותו של ראש העיר. לא ייתכן שלצורך הדוגמה, אם יזם רוצה במקום לקיים בניין תעשייתי, לקיים סופרמרקט, הוא לקבל את האישור הזה לא יכול ללכת לראש העיר. הוא צריך ללכת לשלטון המרכזי. לכן המצב הנוכחי לא יכול להתקיים. מה שכן צריך זה להקים איזשהם מנכנוני בקרה שימזערו את הסכנה הקיימת לשחיתות. והצעת החוק באמת עושה את זה. הצעת החוק למשל קובעת שלוועדה המקומית יצורפו 3 נבחרי ציבור. בנוסף יהיו 3 משקיפים. בנוסף תוקם יחידה מיוחדת במשרד הפנים שתפקידה יהיה לפקח על הוועדות המקומיות. הצעת החוק מחזקת מאוד את מעמדו של היועצת המשפטי לממשלה. הצעת החוק מאפשרת ליטול סמכויות מוועדות מקומיות שהתברר שהן לא פועלות באופן ראוי. ואגב, צריך לזכור גם בהקשר הזה, שכל סמכויות התכנון עוברות אך ורק לוועדות מקומיות שמראש מקבלות הסמכה ממשרד הפנים. דהיינו, רק ועדות מקומיות שמשרד הפנים יחשוב עליהן שהן מקיימות מערכת יעילה של דיני תכנון והבנייה לרבות אכיפה. אני חושב שכל האמצעים האלה אמורים למזער, בוודאי לא למנוע לחלוטין תופעות פסולות. ואני חושב שבדיוק כפי שאנחנו סומכים ונאלצים לסמוך על ראש העיר שלנו, שהוא ינהל למשל מכרזים הגונים בקשר לשירותים שהמועצה המקומית קונה, כך אנחנו צריכים לסמוך עליו, ואנחנו ברירה אלא לסמוך עליו, שהוא יקבל החלטות תכנוניות נכונות ולא שממונעות משיקולים זרים. האם הדיון המתנהל סביב הרפורמה נעשה בצורה מקצועית, רצינית וראויה? תראה, כשהחוק יצא לדרך, הוא יצא בצורה צולעת. כשיצא תזכיר החוק, ניתן זמן קצר מדי לציבור להביע את ההערות שלו. מדובר בחוק ארוך מאוד, למעלה מ-600 סעיפים. הדיון בתזכיר החוק היה צריך להיות רציני יותר. הייתה בעניין עתירה לבג"ץ, בג"ץ לא עצר את החוק. אני חושב אבל שבאמת מרגע שהצעת החוק פורסמה ברשומות ועברה בקריאה ראשונה בכנסת, מתקיים דיון ראוי. ועדת הכנסת מקיימת דיון ראוי, היא שומעת הרבה מאוד נציגים, משתפים את הציבור, יש אתר אינטרנט מאוד יפה לוועדת הכנסת שבה מוצגות כל ניירות העמדה שהוגשו. אני חושב שכבר התקיימו למעלה או בסביבות 20 דיונים והדיונים ימשיכו. אני חושב שמתקיים כרגע דיון ראוי. ואגב, חלק מהדיון זה לא רק בכנסת, זה גם דיונים ציבוריים כמו אלה שהמכון הישראלי לדמוקרטיה מקיים וגופים נוספים מקיימים אותו.